חג הסוכות. כתוב שזה בחינת גלות גם. כשאדם יוצא מביתו ונכנס לסוכה בחינת גלות, שאם התחייבנו גלות, אז עכשיו אנחנו מחפרים ושכנסים בתוך הסוכה. כי יצפנני בסוכו ביום רעי, אסתירני בסתר העולו. הזוהר הקדוש קורא לסוכה צילה דינהמנותה, צל האמונה. נכנסים לתוך צילו של הקדוש ברוך הוא. היה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, היה אומר, תראה, יש מצוות שאפשר לקיים אותן ביד, כמו תפילין, כמו צדקה. יש מצוות שאפשר לקיים אותן בראש, כמו תפילין, כמו לימוד תורה, זה בכוח הראש. יש מצוות ברגליים, יש כל מיני מצוות. אומר הרב לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אבל יש שני מצוות שאפשר לעשות אותן, להיכנס לתוך המצווה עם כל הגוף. זו מצוות יישוב ארץ ישראל. כל רגע שאתה בארץ ישראל עם כל הגוף זו מצווה, והמצווה הבאה, כל הגוף שלך נכנס לתוך הסוכה. אמר רבי לוי, גם טבילה במקווה ויש לה דמיון שכל הגוף נכנס לתוך המצווה כביכול. אבל רבותיי, תבינו, אתה נכנס כל כולך לתוך הסוכה לצילה דמיימנותה, ומי האורחים שלנו? תחשבו על זה, איזה רמי מעלה ורמי דרג. היינו מתעלפים אם היינו רואים. רבותיי, כל שבעת הרואים, אם זה אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, פחד אימים, מי נמצא איתנו בסוכה? מי נכנס להיות האורח שלנו? אני חושב שסיפרתי לכם פעם, אני אספר לכם עוד פעם. יש לי מישהו בשכונה, האבא שלו, קוראים לו הרב נחמיה, אבא של אבא שלו, הרב חזקיה קראו לו, הוא היה מקובל עצום בבוחרה, מקובל עצום, והיה מוסר נפש על מצוות ברמה שאי אפשר לתאר בכלל, אי אפשר לתאר. והוא היה מל ילדי ישראל בתוך התופת של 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 שהיה אסור למול. הוא היה עדיין בתוך ברית המועצות שהייתה, בתוך המסך הברזל הזה, שמי שהיה תופסים אותו מתפלל או משהו זה סיביר. הוא היה הולך ביערות בלילות, יערות, לילה שלם הולך ביער כדי להגיע לאיזה יהודי למול אותו וחוזר. מאות ילדים הוא מל כך, בסכנת נפשות נוראה, והוא לא ויתר. היה צדיק גדול. קיצור, הוא היה מכין סוכה ענקית, מאוד מפוארת, מאוד מפוארת, וכל שנה, אחרי זה שהוא עבר כבר, יצא מרוסיה, הוא עבר לבוחרה, אז אמיר בוחרה, זה כמו מלך שם, האמיר. הוא היה מגיע אליו לסוכה כל שנה. הוא היה מכבד אותו מאוד הרב, והיה יושב, והיה מסתכל. טוב, ככה כל שנה הוא בא. מתי תקשיבו, תקשיבו, זעזע. מתי זה סיפור שהבן שלו סיפר לי שראה את זה בעיניו. בן שלו יהודי צדיק. אומר, שנה אחת, לא יודע מה קרה, שכחו להזמין אותו. שכחו להזמין אותו. אחרי זה מבו, יואו, איזה, איך, מה נעשה עכשיו? הוא שלח להם, אומר, למה לא הזמנתם אותי? אמרו לו, תבוא שבוע הבא. הכינו סוכה והוא בא. אותו הוא נכנס, תקשיבו טוב, מלך גוי, נכנס, יושב בסוכה, מגישים לו לאכול, מגישים לו לשתות. הוא אומר לרב, משהו פה לא מסתדר לי. או שאתם עובדים עליי, או שאני לא יודע מה קרה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, כל שנה אני רואה פה שבעה אנשים, אותו גוי היה רואה את שבעה הרועים, היה רואה את המשפזין. כל שנה אני רואה פה שבעה יושבים, אני לא רואה פה אף אחד, איפה הם? אומר לו, מה? אומר לו, כן, לא רואה אותם. אז הרב אומר לו, תשמע אדוני, אתה זכית לראות את השבעה? אומר לו, מה זאת אומרת, אני זכיתי, מה אתם לא רואים? אומר לו, אתה המלך, נתנו לך לראות, אבל תדע לך דבר אחד. אני חייב לך התנצלות, באמת, אתה צודק. עכשיו לא סוכות בכלל. זה עבר ושכחנו, אז הזמנו אותך עכשיו. אמר לו, תראה, הפעם אני מוותר לך. תיזהר שזה לא יקרה עוד פעם. אני חייב לראות את הפנים של הענקים האלה, אני מחכה לזה כל השנה. ואתה משוכח להביא אותי לפה? מלך גוי, ראה שבעה רועים. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. רבותיי שנבין, נמצאים שם, איתנו. ואנחנו זוכים להיות בתוך סוכה ביחד איתם. אם אדם היה יודע שהיום רק בא אליו הביתה רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה מתעלף. רבותיי, זה מדובר פה על אבות העולם, על משה רבנו. מדובר פה על אהרון הכהן, על דוד המלך, על יוסף. זה מטורף. מה אנחנו זוכים?